עלי סלם, שלום לך מר סלם, על קו הטלפון. כן, עלי סלם, כן. סלם, שלום. שלום. קודם כל, מה, איך נראית נצרת בבוקר הזה? תשמע, נצרת חזרה מאתמול בלילה, אנחנו שלטנו על העניינים, יצאנו, עשיתי את כל עובדי העירייה, ניקינו, ועכשיו חזרנו לשדרה הרגילה. ואתמול קראנו כאן בוואלה ניוז את התסכול שלך, סוף שבוע רגיל מביא כמה ישראלים למסעדות, בתי הקפה, אתרי התיירות של נצרת? תשמע, מה שקורה קודם כל, בוא נדבר, מה שקורה במדינה שלנו ומה שקורה בכל המדינה מדאיג אותנו מאוד, חבל על מה שקורה, זה צריך לפתור את הבעיה העיקרית, צריך פתרון מהיר, צריך לשבת, ולגמור את העניין הזה, לשבת, ביבי ואבו מאזן וכל מי שצריך לשבת. אנחנו נמאס לנו בחיים האלה, לא ייתכן, אני שבוע ימים, כל לילה רץ אחרי צהרים, ראש עיר עם עובדי העירייה, באים לך איזה פוליטיקאי הם, כל אחד קורא את עצמו, היום הם פחדנים, קוראים לעצמם חרק שבאבי, כולם מפחדים להגיד מהם, עושים תהלוכה, בורחים המנהיגים האלה, והצעירים הולכים, שורפים לנו צמיגים, שורפים לנו מכלי השפעה. מי הפחדנים האלה? מי הפחדנים האלה, כמו שאתה קורא להם? תשמע, הם זה המפלגות האלה, כל המפלגות, הם זה הקומוניסטים, הם זה בלד, הם זה שבב תגייר, הם זה, אני לא יודע, לא יודע, אתמול היה לנו תהלוכה, שביקשו אישור מיום רביעי המפלגה הקומוניסטית. אז בסדר, הייתה תהלוכה משעה 3 עד 4:30, נגמרה תהלוכה, המנהיגים האלה גם היה חברי כנסת, היה עודי והיה, אני יודע, והיה תומה והיה כל החברי כנסת, והיה ג'פרין וכל החברי כנסת, כולם ברחו והלכו והשאירו לנו את הצעירים האלה. אם אתה עושה תהלוכה, תהיה מנהיג, תיקח אותך את הצעירים, וכל הכבוד. אני רוצה שכל העולם ישמע אותנו, אני רוצה שכל העולם ישמע אותנו על מה שקורה בכל המדינה, גם בביר שלהם, גם בכל מקום. אנחנו, מותר לנו לשמיע, מותר לנו להגיד, אסור להיכנס לאל-אקצא, אסור זה, אבל כמו שצריך. ואם אתה רוצה לעשות תהלוכה, ואתה רוצה להבין, אז תלך לירושלים, תלך לאל-אקצא, תלך למשרדי הממשלה. אל תבוא אליי לנצרת, ואחר כך מתחילים לשרוף את הצמיגים, את הפחלי שפה, את העצים, את כל, אז מקלקלים לי את כל הרכש של העירייה, נזקים כל לילה של מאות אלפי שקלים. זה הפגנות. אני אישית, אני מסתער על מה שקורה, אני מסתער, אני אומר לך, אני אומר לכל המנהיגים, חבר'ה, אין דרך אחרת, רק לחיות ביחד, בוא נחיה ביחד, בוא נמצא פתרון לחיות ביחד. אבל אני אומר לך, כל המנהיגים, רוב החברי כנסת שכוני אנס, באים להצלם, עושים את התקשורת, והם הולכים. אני רוצה להגיד לך גם משהו, אפילו חבר כנסת, הוא לא יכול להשפיע על ילד אחד. אני אומר לך, אני מדבר גם על חברי הכנסת הערבים, כולם באים לצלם וללכת. אלה מנהיגים, אני אתמול עברתי ב8:30 אחרי כל הסרטות. שמע, אני שלמה, הדברים שאתה אומר פה מרגשים באופן יוצא דופן. אני אומר לך דברים אמיתיים. השאלה, מי מאזין לך? שאנחנו רואים את זחאלקה שם מציס את האווירה בהר הבית, האם יש מישהו שבכלל עובד איתך בעניין הזה, או שאתה או שאתה לבד שם, בפוזיציה הזאת שאתה מדבר עליה? אני אומר לך, באים, היה אתמול איימן עוד אחרי 8:30, אנחנו הולכים אחרי הצעירים, והוא בא לי, רוצה לתעיין בערוץ הצעירים. עצרתי, ואמרתי לו, לך, תחפש לך עבודה, תעוף בנצרת, לא רוצה לראות אותך, לא רוצה לראות אתכם בנצרת, רק בלי נצרת. שבת, בשבת נכנס... עוד פעם, אמרת לאיימן עודה, תעוף מנצרת? תעוף מנצרת ואל תלהיב לי את הנוער? זה מה שאתה אומר? בשידור ישיר בערוץ 2, אמרתי, לא רוצה לראות אותך פה, אתם באים, הולכים לנצרת והולכים. חבר'ה, אני נכנסתי בשבת 20-30 אלף יהודי, אין לי אף יהודי בשבת הזה. מה זה? מה? רק מי שרוצה להיות מנהיג, שילך ישמיע את גולו איפה שצריך. באים...
בשביל תקשורת, זה הכל, זה הכל. אני אומר לך, אני קורא לכל העולם שיבוא יתערב, תתן לנו את הבעיה, שיהיה שלום, שלום אמיתי. דרך אחרת, רק לחיות אחד. אני קוראים לי אריז אלברוש, אני חושב היחידי, היחידי במגזר הערבי שאני יכול להשפיע על התושבים שלי. אני יש לי 90,000, אני היחידי שאני יכול להשפיע, ואני חושב המנהיג השני שיכול להשפיע, והם עושים את ההלוכה, הם יכולים לשלוח פה, זה שייח ראאד סלאח, הוא יכול לשלוח את זה במהר. כן, רק השפעה אחרת יש לו. השפעה, חבר'ה, רק מדברים, רק רוצים לצלם וללכת, תעזרו, נמאס לנו מכל הדברים האלה, נמאס לנו מכל השטיות האלה, נמאס מכל הצלומים האלה, נמאס מכל התקשורת. תתפסו טרמפ על מישהו אחר. אלי סלאם, ראש עיריית נצרת, תודה רבה על הדברים הלא שגרתיים האלה. תודה, תודה ובוקר טוב.